כן, זבי, אתה מפחד? אמא! מדהים. תראה איפה אנחנו תלויים. צוונציק מטר. אלון, מה אתה אומר? תסתכלו, אני מצלם. אלון, תסתכלו אליי, עמית, תסתכל אליי רגע. די. אלון! אה, מעולה. רגע, איך אני אצלם אותי? על, ניבול. מה ניבול? לא אתה, טלפון. לא, קשור. הבא. בבקשה. אני מקווה שצילמנו. וואי, איזה גובה. אבא, מה, פעם לא משהו. וואה. אבא, אתה אבא ללמד, אבא ללמד. לא, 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 לא. עזוב, עמית מפחד, עזוב, אני לא רוצה. וואי, מטורף. יפה. הנה יורגן מחכה לנו. וואי, אני לא מחכה.